אמרתי את זה בהזדמנות אחת, ואני חושב שזה כל כך נכון. אם אתה הולך עוד מעט יום השואה, אתה מגיע מיד אחרי זה, ליום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. אנחנו בהר הרצל בירושלים, אבל גם בקריה גדולה מאוד בתל אביב יפו, על מעלה ב-2,000 חללים בבית עלמין אחד. תסתכל על המצבות, אחת ליד השנייה. הייתי בשבוע שבא בהזכרה ליאנוש, חבר שלי, אלוף אביגדור בן גל, שם בקריית שאול. תסתכל מי על ידו, טוראי, הוא אלוף, המציל של הגולן, על ידו, תלוי, מתי שני, נפטר. והוא מזרחי והוא מנדלבור. אשכנזים, ספרדים, פלים. כל הדרגות וכל העדות, כולם יחד. אז אני אומר לכם, בעקבות מה שאמרת, משה, אנחנו אלופים, אלופים בלמות ביחד. אלופים בלמות, אפילו לא טירונים, יחד, ולחיות ביחד. מי שבא לתקן את המחאוב הנורא הזה, זה הארגון הזה, יד שרה. באתי להודות ובאתי גם להלל ולשבח בעקבות הדברים שנאמרו פה, ולאנשים שיושבים פה, נדמה לי שאני לא צריך להוסיף מילה, הם יודעים יותר טוב ממני מי זה ומה זה וכמה זה חשוב, יד שרה. לטפח את זה כל זמן שצריך את זה ותמיד צריך את זה, לדעת שפה זה המקום, זה הנושא שסביב השולחן הזה כולנו מסובים. כולנו, ולא משנה העדה, ולא המוצא, ולא הדת, ולא שום דבר לא מפריד, לא עשירים ולא עניים, לא אשכנזים ולא ספרדים. כולנו כאיש אחד, בלב אחד, בזכות מוסד וארגון כמו יד שרה, שאנו מאחלים לו הצלחה רבה, כל זמן שצריך אותו, וצריך אותו תמיד, שנהיה כולנו מסובים מסביב לרעיון הזה, לפתח אותו ולהושיט יד עזרה בלב חם.